אחד הוא מפתח לך את החשיבה, ואז יכול להיות שאתה בעבודה במוחשי, אתה פתאום תחשוב ביותר אופציות, תחשוב ביותר היבטים, ואז אתה, ביום יום אתה תעשה דברים אחרים במוחשי. זה דבר ראשון, זה הבנת את זה? כמו חדר כושר. אנחנו כמו עושים פה תרגילי פיתוח למחשבה. מהיבט מסוים. רגע, שנייה, מהיבט, לא, יש פה כמה היבטים. כן. היבט אחד אומר, אנחנו פה מפתחים את המחשבה, רוצים לקחת טקסט, להוכיח למה הוא לא נכון, להוכיח למה הוא כן נכון. מה זה ייתן לך? שאחר כך ביום יום שאתה מדבר עם לקוח, אתה תמיד תהיה מסוגל להבין למה אני מבין אותו, למה אני לא מבין אותו, למה אני צודק, למה אני לא צודק. יהיה לך יותר יצירתיות, כמו תרגילי יצירתיות. רגע, זה היבט אחד. היבט נוסף אומר שכל התרגילי מחשבה האלה בסוף יביאו אותך לשחרור פנימי. מה זאת אומרת שחרור פנימי? שהחוויה הממשית שלך תשתנה. זאת אומרת, כשהגוף שלך רעב וזה רע לך, הבעיה היא לא בזה שהגוף שלך רעב. תראה, יש שני אנשים רעבים, נגיד, אתה רעב, רע לך, דוגמה. אבל בן אדם דתי, נגיד, ביום כיפור, שהוא רעב, טוב לו. הוא מרגיש מזוכח, הוא מרגיש שהוא מלאך, הוא מרגיש שהוא קדוש. זאת אומרת, את אותו רעב, הוא חווה בחיובי או חווה בשלילי. או נגיד, לדוגמה, נגיד בן אדם דתי, עוד פעם ניקח דוגמה, שנגיד, יש לו אוכל לא כשר, והוא אומר, אני לא אוכל את האוכל הלא כשר, ואני אשאר רעב. איך הוא חווה את הרעב? את הרעב הוא חווה כתחושה של כיף. זאת אומרת, איזה כיף שאני יכול לחוות רעב כדבקות באלוהים. קחו לדוגמה את יום השואה, שהיה לאחרונה, הרבה אנשים שהרעימו את עצמם, יש אנשים שחוו את הרעב כסבל, ויש אנשים שאמרו, אני מפת הלחם שלי נתתי לו, ונשארתי רעב, ואז הוא חווה את הרעב כמשהו מאוד רוחני, כמשהו טוב. הרעב היה סוג של הנאה עבורו. עכשיו, במה זה תלוי? במה זה תלוי איך אתה חווה את הרעב? זה תלוי במה שאתה מבין על הרעב. אם אתה מבין שהרעב בא לדפוק אותך, אז אתה אומר, רע לי, אני רעב, רע לי, כואב לי, רע לי, חסר לי, רע לי זה. אבל אם לדוגמה אתה מבין שזה סוג של משחק, שיש פה עוד פרספקטיבות נוספות, אז את אותו דבר מוחשי אתה חווה אותו אחרת. האש תמשיך לשרוף את הנייר. אלא אם כן ישנו את חוקי הפיזיקה. עד שלא ישנו אותם, האש תשרוף את הנייר. השאלה היא איך אתה תחווה את זה. האם אתה תחווה את זה? זה קורה מעצמו, האם אתה תחווה את זה, אני בוחר את זה, האם אתה תחווה את זה, זה קורה כרצוני, האם אתה תחווה את זה, זה קורה נגד רצוני. אז מה שאנחנו עושים פה, א' כל זה גם מפתחים את החשיבה, אז ביום יום, כל אחד ואחד יודע שככל שהחשיבה שלו יותר מפותחת, אז הדברים זזים יותר לצורות שונות. אבל דבר נוסף, אם בסוף תבין את התפיסה של האחד, זה גם לא רק אם בסוף, ככל שאתה יותר מבין שדבר ליפוחו זה נכון, ככה אתה פחות נאחז, ככה אתה חווה את המציאות, אתה פחות בטוח שזה ככה, כאילו אתה פחות מפחד, נגיד, לדוגמה, נגיד, למה בן אדם רע לו להיות רעב? אחת מהסיבות, הוא מפחד למות, לדוגמה. אבל אם אתה מגדיל ראש, ואתה אומר, רגע, אבל כל דבר זה מיפוחו נכון, אז אולי למות זה יותר טוב, אז זה לדוגמה משחרר אותך מהפחד למות, לדוגמה, תבין? זה מכניס לך עוד פרספקטיבות על החוויה המוחשית שלך. מה הבנת אותי? אחר כך שאלות. אני מבין בסופו של דבר, אחרי המחשבות ואחרי הפילוסופיה, בסופו של דבר יש החלטה. כן. אני יכול להתפסף גם על מחר, אם אני לא עושה, אם אני לא אקטיבי, לא יקרה שום דבר. כל דבר זה אקטיבי, גם לא לעשות זה אקטיבי. גם להגיד אני לא יוצא לקרב זה גם אקטיבי, נכון? גם לא למכור את המניה זה אקטיבי. נכון, אבל לפעמים גם צריך להיות אקטיבי. לא, גם לא לעשות זה אקטיבי, תזכור את זה. תמיד אתה אקטיבי, תרצה או לא תרצה אתה אקטיבי. אני צודק או לא צודק? גם נכון. אתה תמיד אקטיבי, השאלה אם אתה אקטיבי שמשנה או אקטיבי שלא משנה. כמו אחד שמשנה בבחירות, הוא לא הולך לקלפי. זה גם אקטיבי, נכון? כן. הוא רואה להצביע להשפיע, אבל גם אתה לא מבין. יש אלוהים שבהם האקטיביות מודלת גם בעת פעולה, לא רק בעת פעולה. אחר כך, בהפסקה, כן, מה? יש אקטיביות שבסופו של דבר גם צריכה לבוא למדי ביטוי בפעולה, לא רק בעת פעולה. לא, אבל גם אי פעולה זה פעולה. אתה לא יודע שלא למכור את המניה זה פעולה? אתה לא יודע שלא למכור זה פעולה? אני לא מתווכח איתך, אני גם חושב שאתה צודק. לפעמים צריך לעשות פעולה אקטיבית, נניח. אבל יש מצב שיושב לאיזון. ויש מצבים שצריך לא להגיב כדי להיות אקטיבי, ויש מצבים שצריך להגיב כדי להיות אקטיבי. אוקיי. אני נמצא במקום שאני רוצה להגיב כדי להיות אקטיבי. אני מבין, ואתה אומר עכשיו, תעצור. ואתה נמצא במקום שאני... תעצור. אתה לא באמת מחפש למה אתה רוצה להיות אקטיבי, כי אתה חושב שזה יביא לך יותר תועלת, נכון? יפה, זאת אומרת, ולמה אתה רוצה את התועלת הזאת? כי זה יגרום לך להרגיש יותר טוב, נכון? עכשיו תסתכל, אתה כרגע בחוויה
שנמאס לך להיות, וזה גם אליך מדבר, אתה כרגע בחוויה שנמאס לך לשבת על הגדר, אתה אומר, אני עכשיו רוצה לקבל החלטה, מה אני עושה עם עצמי? פה, שם. עכשיו, אתה אומר, הדיונים האלה, איך הם מובילים אותי למה אני עושה עם עצמי? נכון? שאלה נכונה. אז קודם כל, ברמה המעשית, ככל שאתה מפתח את החשיבה, הסיכוי שתקבל החלטה נכונה יותר, גדול יותר. זה דבר ראשון. או שלא, אבל בכל מקרה זה נתן לך עוד אופציות לחשוב. עכשיו, אבל אני רוצה להגיד משהו נוסף. וגם על זה יש הרצאות. מי שישמע את ההרצאות הראשונות מימי הביניים, יראה שכבר דיברנו מכל הנושאים, אנחנו מדברים עליו עוד פעם. עכשיו נסתכל. מה שקורה אצלך זה שאתה כרגע חווה אי נוחות ממה שקורה איתך כרגע. אתה נמאס לך לשבת באי החלטה. אתה אומר, אני עכשיו רוצה לדעת מה לעשות, ימין או שמאלה. כאילו נמאס לך להיות בלא יודע הזה. נכון? אתה אומר, אני לא רוצה לא להיות, אני רוצה להיות אקטיבי. תגיד לי מה לעשות, מה אני עושה עכשיו. נכון? אני לא רוצה שתגיד לי מה לעשות. לא, לא, אתה מתכוון, אתה רוצה תוביל אותי למהלך שאני יודע מה לעשות. אני לא רוצה שתוביל אותי. אוקיי, מה אתה רוצה? אני רוצה במקום שאני אקטיבי, במקום של פעולה ארוכים שלי. יפה, יפה. ולמה אתה רוצה את זה? כי אתה חושב שזה יביא לך יותר תועלת. תראה, אני רוצה להביא אותך למצב, מה אתה בעצם אומר? אתה אומר שלהיות פסיבי ולא לעשות שום פעולה, זה פחות טוב. ולהיות, אני רוצה, שאתה אומר, אני רוצה להיות במקום אקטיבי. לא שזה פחות, אבל אני אומר שיש מצבים בחיים. לך, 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 כרגע. שיש לי מצבים בחיים. בוא, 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 אני אסתיים. לי, אבל זה לא מעניין שלי, לא מעניין. שנייה, שנייה, אני אסתיים, אסתיים. אתה לא אומר שבכלל להיות לא אקטיבי זה גרוע. אתה אומר שלי, אתה אומר לך, כרגע, בחוויה הספציפית שלך, אתה חווה שאתה רוצה להיות אקטיבי. יפה. דהיינו, אתה אומר שכרגע בחוויה האישית שלך, אתה חווה שלהיות אקטיבי זה יותר טוב מאשר לא להיות אקטיבי. אקטיבי במובן של פעולה, לא במובן של... כן, כן, במובן של פעולה, במובן של פעולה. אתה אומר, אתה יושב על הכיסא, ואתה אומר שכרגע לך יש חוויית מציאות שאומרת, שאם אתה תעשה פעולה, כרגע זה יהיה יותר טוב מאשר אם לא תעשה שום פעולה, מאשר אם סתם תשב לך טבעי בירח. ואני רוצה להביא אותך למצב שבו יהיה לך טוב גם אם טבעי בירח, וגם אם תעשה את הפעולה, וגם אם תצליח וגם אם לא תצליח. אני רוצה לשחרר אותך ממה שאתה תלוי בו. כאילו, אם עכשיו היית יוצא מפה, נגיד, בסוף הערב עם תובנות, אתה יודע איזה תובנה הבנתי, עכשיו אני אעשה ככה, עכשיו אני אעשה ככה. היית אומר, איזה חכם אליעד, הנה, באתי למפגש אחד, והבנתי מה לעשות. נכון? כנראה. אני רוצה לשחרר אותך מזה, אני רוצה להביא אותך למקום, שאתה בסוף הערב תצא ותגיד, תקשיב, הבנתי? שאם אני עושה זה טוב, ואם אני לא עושה זה טוב, ואם אני אצליח זה טוב, ואם אני אקטיבי ואצליח זה טוב, ואם אני אקטיבי ויקשל זה טוב, ואם אני לא אעשה כלום ואני אקשל זה טוב, אני רוצה להביא אותך לאחד. ואחרי שתבין את זה, ומתוך זה, עכשיו תעשה מה שאתה רוצה. אתה רוצה לפעול, תפעל. אתה רוצה לאכול, תאכל. אני לא אומר לך אל תאכל. לאכול זה פעולה אקטיבית. אבל אני רוצה להביא אותך למצב שכשאתה אוכל, כפעולה אקטיבית, אתה תעשה את זה מתוך מקום שגם רעב טוב לך באותו מידה. הבנת? אוקיי. מה הבנת? אתה רוצה להביא אותי למצב או... לחוויה. לחוויה, שזה לא משנה מה שאני לא אעשה, אני ארגיש טוב עם עצמי. אבל לא, אני גם נתתי דוגמה ספציפית, לדוגמה לאכול. כן. לא אומר לך אל תאכל, אתה חייב לאכול. מהאש תברח, אתה חייב לברוח. כן. אבל תהיה בחוויה שגם מה שתשרוף אותך זה טוב. אז תשאל למה שאני אברח, זו שאלה אחרת שרבים וצובים שאלו אותה. שאלו, אבל אני אומר בעיקרון, אני רוצה להביא אותך לחוויה שמתוך בחירה חופשית, אתה תגיד להישרף באש זה טוב, לברוח מהאש זה טוב, ואני בוחר לברוח מהאש. לשבת על הגדר זה טוב, לעשות זה טוב, ואני בוחר לעשות, שיהיה מתוך מקום של בחירה. לא מתוך מקום של, תקשיב, לא טוב לי, אני לא זה, אני מרגיש שאני חייב לעשות משהו. בן אדם אוכל כי הוא מרגיש שרע לו, שהוא רעב. אני רוצה שאתה תאכל מתוך מקום של בחירה. טוב לי עם זה שאני רעב, מבחינתי להיות רעב לנצח ולמות ברעב זה טוב, ואף על פי כן אני בוחר לאכול. כי אם אין לך את, אם אין לך את החוויה האמיתית שאומרת לך שלהיות רעב ולמות ברעב זה טוב, אתה אף פעם לא אוכל מתוך בחירה. בחיים, כמו שאני מכיר את עצמי, לפעמים יש תקופות שאתה בוחר ממקום של טוב, ולפעמים אתה בוחר ממקום של טוב. שאלת ברירה. זאת אומרת, החיים הם תמיד משתנים. ואני רוצה להביא אותך למצב שתמיד יהיה לך טוב. שאתה תעשה מה שאתה רוצה, אבל תמיד... אני בעדך שאין כזה דבר חליטון. אני בעדך, אני מסכים. אני בעדך, אז לא ידעו טוב. זאת אומרת... יכול להיות, יכול להיות. אני רוצה להציע מקום שהוא רק הרגע, אבל צריך להשלים זה שירה, עד שיגמר רע, מתחיל לטוב. תקשיב, זה השלב שבו יכול להיות הרבה דברים. וזה מה שאנחנו עושים פה, בודקים.
את זה בדיוק אנחנו בודקים. אבל אני לא לבדוק במובן הפרקטי, לא במובן הפילוסופי. אבל תקשיב, תקשיב, תקשיב. טוב ורע זה לא פרקטי, זה פילוסופי. הטוב ורע זה חוויה, זה לא משהו פרקטי, אתה לא יכול לבדוק.